טוב, השאלה זה, האם הפלסטינאים מההתחלה היו זורקים פרחים במקום אבנים, יהיה להם מדינה עכשיו? לא חושב. למה? מבינים פה כוח. אם היו זורקים פרחים, היו נשארים בו. לא היה עוזר. אז אתה חושב שמבט, כמו שאתה מכיר, הפסיכולוגיה של היהודים הישראלים, הם היו ממש גנדי מההתחלה, הישראלים לא היו מתייחסים להם. אני לא חושב. אם הפלסטינאים היו זורקים פרחים במקום אבנים, האם יהיה להם מדינה עכשיו? תהיה להם מדינה עכשיו. הפלסטינאים יכלו להקים מדינה בכל רגע נתון לאורך ההיסטוריה, הבעיה היא שהם כל פעם בחרו בטרור ולא בשלום. זה העניין, אם במקום אבנים הם היו זורקים פרחים. אבל השאלה, אתה יודע, בלבנון כשחיזבאללה חזר לשלוט בדרום לבנון בשנת 2000, זרקו עליו פרחים, אבל זה לא אומר כלום. מי זרק? אנחנו, הנוצרים. הנוצרים. זרקו עליו פרחים בתור קבלת פנים יפה שהם באו, כאילו, כי פחדו מהם. השאלה היא אם הזריקת פרחים הזאת כביכול היא באה בתור הכרה של מדינה יהודית, בתור זה שמכירים בעם היהודי שיחיה בארץ ישראל והם יחיו לצידו. זה השאלה. אני חושב שגם אם הם היו זורקים פרחים, אבנים, אורז, לא משנה מה שהם היו זורקים, לא יהיה להם מדינה פה, וזה נובע מכמה סיבות. זה נובע מזה שממשלת ישראל היא ימנית, וזה נובע גם מזה שההנהגה הפלסטינאית ולאורך הרבה שנים היא לא מוכנה להכיר במדינה יהודית בגבולות כלשהם. ברגע שיהיה סוויץ' בהנהגה הפלסטינאית והם יכירו בזה שאמורה להיות פה מדינה יהודית, לא משנה מה הגבולות שלה פחות או יותר, ברגע שהם יכירו בקיומנו פה, אז יהיה התקדמות, ואם תהיה עוד התקדמות, זה גם צריך להיות מהצד הישראלי, שיכירו בזה שבאמת יש שם פלסטיני, שצריך שיהיה לו פתרון כלשהו בגבולות מוסכמים עם חילופי שטחים, ופתרון מוסכם לירושלים. עד ששני הצדדים לא יפתרו את הבעיות שיש בכל צד, לא יהיה פה הסדר. אמרתי לך שבתהליך הבראה. תמיד היה דעות שלי. רגע, ימני. כן, תזכיר לי מה הייתה השאלה? אם הפלסטינים היו זורקים מאז, 48 אפילו, פרחים במקום אבנים, היו להם מדינה עכשיו. כן. למה? האינטרס של ישראל זה שכן יהיה להם מדינה. אוקיי. אני חושב. וכן רוצים לחיות בשם. לא יודע אם ירושלים הייתה הבירה של המדינה שלהם, אבל סביר להניח שהיה להם מדינה. אוקיי, נגיד מ-48, הם היו זורקים פרחים, מה ההגדרות של המדינה שאתה רואה אותם? אני חושב זה לא משהו שאני יכול להגדיר, זה לא משהו שאני יכול לחשוב עליו, כי זה לא נראה לי ריאלי כיום. נגיד, אבל אם אז האום היה מחלק את זה וזה היה נשאר כמו שזה היה מחולק בלי המלחמה או המלחמות, סביר להניח שהיה להם מדינה, אבל אפילו אחלה מדינה היום. זה סוג של שאלה תיאורטית. ברור. כאילו זה אם אז, אתה מדבר על אז ב-47, שהם לא פתחו במלחמת יום העצמאות. אז יכול להיות שאז הם היו עדיין כאילו גרים פה, ולא היה את כל הבלגן שיש עכשיו. אני חושב שאז הם לא חשבו על זה, והיום כבר אין להם אינטרס אמיתי שיהיה להם מדינה. אתה חושב? כן. לאזרחים לפחות. ממשלות, כן, זה משחקי כוח. זה מי ישיג יותר. אבל בגדול אין להם אינטרס. הפלסטינאים היו באמת אין ספור הזדמנויות לאורך ההיסטוריה, החל מ-47 מתוכנית החלוקה ועד שיחות קמפ דיוויד עם אהוד ברק, ואחרי זה השיחות עם אהוד אולמרט שהיו ב-2005-2006, מתי זה היה? היו להם אין ספור הזדמנויות לאורך ההיסטוריה, לאורך השנים, גם בשנים האחרונות, לקבל מדינה כמעט 100% מהדרישות שהיו להם הם יכלו לקבל, כולל ירושלים, כולל כמעט כל שטחי הגדה המערבית. אבל הם, שוב פעם, סיימון אמר ואני מסכים איתו, זה משהו שצריך לבוא קודם כל מהעם, זה משהו שהאקט של זריקת פרחים כביכול זה לא מספיק, זה משהו שצריך להבשיל בפנים איזושהי הכרה ואיזושהי הבנה שיש כאן 7 מיליון יהודים ועוד 3 או כמה, עוד איזה כמה מיליונים של פלסטינאים שצריכים לחלוק את אותו תא שטח וצריך ללמוד לחיות אחד עם השני, וזו הבנה שהם צריכים להגיע אליה,
כן, סיימון רוצה להגיד. עכשיו סיימון. כן, אני שמתי לב גם בשנים האחרונות שיש פה את כל הבדלי הדמוגרפיה בין יהודים לפלסטינאים בכל שטח ארץ ישראל או כל פלסטינה גדולה, איך שלא תרצו לקרוא לזה. אני שמתי לב שכל פעם שיש פה מין הבדלים דמוגרפיים שהולכים לטובת הפלסטינאים, אז הפלסטינאים הם מקשחים את העמדות שלהם. אבל הם שוכחים שמה שקרה נגיד בשנות ה-90 בהתפרקות ברית המועצות, פתאום ישראל הביאה לפה איזה מיליון יהודים, ואז פתאום אתה שם לב שהדרישות הפלסטינאיות יותר התרככו. הם היו יותר כזה דעות כאלה באמת שישראל יכולה לחיות איתם. עכשיו הם כאילו מקשיחים את העמדות, והם אומרים לנו בעצם שזה אינטרס שלנו שיהיה פה מדינה פלסטינאית מבחינה דמוגרפית, ופה אני מסכים איתם. וגם בלי שום קשר לכל הבעיה הדמוגרפית, אני בעד מדינה פלסטינאית, אבל באמת שזה יהיה בעד הכרה של שתי העמים פה, שזה לא יהיה הכרה בפלסטינאים בלי הכרה ביהודים. ואני חושב שאם פתאום... שאני שמתי לב שכל פעם שיש פה הבדלים דמוגרפיים ממש קטנים כמו עכשיו, אז ההנהגה הפלסטינאית היא מקשיחה את העמדות שלה, אבל הם שוכחים שמה שעשינו בשנות ה-90, שפתאום הבאנו איזה מיליון יהודים מברית המועצות לשעבר, אנחנו יכולים להביא עוד פעם מיליון יהודים מאיפשהו. אוקיי, ואז ברגע שיבואו לפה עוד איזה מיליון יהודים ובאמת יהיה פער דמוגרפי גדול בין יהודים לפלסטינאים, אז אני חושב שהדרישות הפלסטינאיות יותר יתרככו. אבל עוד פעם, בלי שום קשר להבדלים דמוגרפיים, אני בעד שתי מדינות לשתי עמים, ואני מאמין שיש גם פלסטינאים שמאמינים ברעיון הזה, אבל לא פלסטינאים שאומרים אנחנו רוצים שתי מדינות לשתי עמים, שמדינה אחת תהיה מדינת כל אזרחיה ומדינה אחת תהיה פלסטינאית. לדבר הזה אני מתנגד לגמרי. שאומרים שתי מדינות לשתי עמים, אני באמת מתכוון לשתי עמים, ולא אחת כל אזרחיה ואחת רק לפלסטינים. זה לא הולך ככה וזה לא מתקבל גם אפילו אצל השמאל הישראלי. אבל אני בטוח בדעות שלך, זה לא אומר, דעות של כולם, זה לא אומר שהערבים צריכים לצאת. לא, אני אגיד לך למה אני אומר את זה, כי יש הרבה אנשים בישראל ובכלל בעולם שמתבלבלים בין שמאל לימין. הרבה אנשים חושבים שהשמאל הישראלי הוא סוג של פרייר כזה, כן? שאומרים שתי מדינות לשתי עמים ומוכנים להתווכח ודברים כאלה. עכשיו אני אומר משהו לכל העולם הערבי, גם השמאל הישראלי הוא לא מוכן להתפשר בזה שלא יכירו בנו כמדינה יהודית, אבל בין הדרישה של ביבי להציב את הדרישה הזאת על ההתחלה, פה אני מתנגד. אני חושב שביבי היה צריך להציב את הדרישה הזאת לקראת סוף המשא ומתן. שזה לא יהיה כישלון המשא ומתן על ההתחלה. למה? אבל ההתחלה של התהליך זה הכרה. תמיר רוצה להגיד משהו. זה ההתחלה של לא, התהליך. אני אומר שהבעיה היא פשוט שעוד לא הגיעו למצב שמתחילים משא ומתן. כל השיחות עכשיו זה לא משא ומתן, זה איזה שהם שיחות להתחיל את המשא ומתן. זאת אומרת, ואני לא מסכים עם מה שסיימון אמר, כי אני לא ראיתי שום גמישות של הפלסטינאים. אני לא חושב שהם זזו אפילו מילימטר אחד מהדרישות שלהם מ-67. הם עדיין דורשים זכות שיבה, הם עדיין דורשים את ירושלים כבירה שלהם, הם עדיין דורשים פינוי של כל ההתיישבויות ביהודה ושומרון, הם עדיין דורשים שחרור אסירים, ואני מסתכל מה ישראל עושה. בוא נסתכל על השיחות האלה עכשיו. אני מסתכל מה ישראל עושה בשיחות עכשיו כדי כן לקדם שיחות, כן להגיע לאיזשהו מתווה מסוים, איזשהו הסכם. אנחנו משחררים אסירים, שהאסירים האלה זה לא... גניבות אוטו. זה לא איזה אסירים פוליטיים, זה רוצחים, זה אנשים שרצחו אנשים, וישראל משחררת אותם בשביל להתחיל להניע משהו, ואני מסתכל כל פעם מה הפלסטינאים עושים, וזה פשוט מסתכם בשום דבר. ישראל משחררת אסירים, אז הם מבקשים עוד, הם מבקשים גם הקפאה בבנייה, והם מבקשים עכשיו עוד פעם, עוד שחרור אסירים כדי להמשיך את השיחות. ואני לא רואה שום התגמשות מהצד הפלסטיני לגבי אף סוגיה שעלתה על הפרק. הם לא מוכנים להתפשר לא על הכרה במדינה יהודית, לא על זכות השיבה, לא על ירושלים, לא על כלום. ושוב, זה מגיע לנקודה שברגע שתהיה שם איזושהי הבנה שאנחנו פה ואנחנו לא הולכים לעזוב בזמן הקרוב, למה רק בזמן הקרוב? גם בזמן הרחוק. שיארגנו לי ויזה ואני... בכל מקרה, בנוגע למה שתמיר אמר פה עכשיו, בקטע הזה שהם לא מוכנים לחדול מהרצון הזה שלהם שנשחרר אסירים, רוצחים, מה שאני רוצה להגיד זה מה שאני רוצה להגיד לכל הימין הישראלי. לממשלת ביבי הפלסטינאים הציעו אולטימטום. או שאתה מכיר במדינה פלסטינאית בגבולות 67 עם חילופי שטחים, או שאתה משחרר אסירים כדי שנוכל להמשיך את המשא ומתן. זה שביבי הוא בחר לשחרר אסירים ורוצחים במקום להודות בזה שהוא רוצה לחזור לגבולות 67, זה פשוט פחד של ביבי מכל מיני קרעים שיכולים להיות לו בקואליציה. אם הוא היה מסכים להקפיא את ההתנחלויות ולהכיר במדינה פלסטינאית בגבולות 67, לא היינו צריכים בכלל לשחרר אסירים מההתחלה. כל הדבר הזה של שחרור רוצחים זה בגלל ממשלת הימין.
אני, קודם כל, לא היה מדובר על הכרה במדינה פלסטינית בגבולות 67, מה גם שביבי כבר מזמן הכיר בפתרון של שתי מדינות לשני עמים, אבל האפשרויות שניתנו לממשלת ישראל כדי להתחיל את המשא ומתן, התנאים בעצם שהוצבו לממשלת ישראל זה או הקפאה של בנייה או שחרור רוצחים. בגלל סיבות קואליציוניות, בגלל אילוצים קואליציוניים שיש לממשלה כרגע. זה לא בגלל שהוא פחדן, זה בגלל שכבר הקפאנו בנייה ל8 חודשים ולא קיבלנו, זה לא היה חד צדדי, זה היה במסגרת שיחות שהיו אמורות להתקיים ולא היה שום דבר. אתה לא יכול סתם ככה להיכנס לשטח, לעזוב אותו ולהגיד טוב, עכשיו זה לא היה חד צדדי, אני לא זוכר בדיוק מתי זה היה. אתם יודעים שביבי לא רואה את הערוץ הזה. רק... כן, זה ברור, אתה יודע, פשוט זה חלק מהתשובה. אתה תערוך אחר כך מה שאתה רוצה, אנחנו פה נהרוג אחד את השני בינתיים. האם הפלסטינאים מההתחלה היו זורקים פרחים במקום אבנים? תהיה להם מדינה היום. האם הפלסטינאים יהיו זורקים פרחים במקום אבנים אם הייתה להם מדינה? אם הייתה להם מדינה, אני מניח שהם לא היו הם היו זורקים פרחים, אבל הם היו זורקים על עצמם, משום שלא יכולה להיות מדינה פלסטינאית יחד עם מדינה ערבית באותו מקום. אלא אם כן המדינה היהודית לא יכולה להתקיים על אדמה פלסטינאית, וזאת אדמה פלסטינאית. רגע, בלבלת אותי לגמרי, שנייה. נורא פשוט, עוד פעם. כן. האסלאם לא מאפשר קיום של יישוב בעולם בכלל. האסלאם הוא שליט בעולם, זה שחור ולבן. עכשיו, מכיוון שאנחנו באנו לכאן, ואנחנו גירשנו מכאן את המוסלמים, המוסלמים רוצים בחזרה את הקרקע שלהם, והמשמעות של הקרקע של הדבר הזה, שאנחנו יכולים להיות בים. הם לא יוותרים, הם לא יכולים לוותר, זה ב-DNA שלהם. אבו מאזן לא אשם שהוא לא רוצה לראות כאן מדינה יהודית, זה ה-DNA שלו. זה בדיוק כמו שאני רוצה לראות אותו, את הראש שלו בתוך שמן רותח. בדיוק אותו דבר, המצב הוא בלתי פתיר. אוקיי. אז אתה רוצה לראות הראש שלו בתוך שמן רותח? לא. לא רק את שלו, את של כולם. כן, עכשיו, נו. אני מאוד מעריך את הערבים, זה בסדר גמור. המצב הוא שיש מלחמה, המצב הזה הוא בלתי פתיר. עד שהם לא ישכחו את יפו, ואני לא אשכח את חברון, המצב הזה הוא בלתי פתיר. מכיוון שאני, לא אני, אבל הממשלה שלי לא יכולה לשכוח את חברון, והממשלה שלהם לא יכולה לשכוח את יפו, אז המצב הוא מלחמה. במלחמה את האויב שלי אני מעריך, אני אשחט אותו, אבל אני מעריך אותו. כי אם אחרת הוא לא היה אויב שלי, אני לא אקח אותך בתור אויב, אני לא מכיר אותך, אני לא מעריך אותך. אבל אם הייתי מכיר אותך והייתי מעריך אותך, הייתי אומר, אני בוחר בך בתור אויב. אתה אויב שלי, אני צריך לחסל אותך. או להשלים איתך, אבל זה הדדי. אף אחד לא רוצה לעשות פשרה. אלוהים ברא גבר ואישה, למה? כדי לעשות פשרה. אני הומו, אז איך אני משתלב בזה? אותו דבר, בהומו לפי הזה אתה חצי. אוקיי. אני לא יודע אם אתה יודע במיתולוגיה. הומו זה האדם יש לו חצי אישה, חצי גבר. אוקיי. אנשים נורמליים במיתולוגיה, נניח הגבר, שמאל זה גבר וימין זה אישה, נכון? יפה. אצל אנשים נורמליים זה עובר בצד מסוים, קצת ימינה או קצת שמאלה. לפי המיתולוגיה, אצל הומואים זה באמצע. ואז הבעיה היא גם לסביות, ואז הבעיה היא של זהות. ככה ככה המיתולוגיה פתרה את הבעיה של ההומואים, כי היו הומואים, זה היה הליך מאוד מאוד מקובל בחברה היוונית הישנה, והרומאית גם. טוב, האם הפלסטינאים היו מההתחלה זורקים פרחים במקום אבנים, האם יהיו להם מדינה עכשיו? זו שאלה מאוד... תיאורטית. צריך להפעיל את הדמיון. כן. אם הם היו זורקים פרחים... פרחים במקום אבנים, כאילו... מטאפור, כאילו... במקום להשתמש באלימות, מההתחלה הם היו משתמשים לגמרי ב-peace, love and rock and roll. כן, אבל מתי עשו מהפכה בעזרת peace, love and rock and roll? מה זאת אומרת? מתי עשו מהפכה בצורה כזאת, כאילו עם פרחים? יש דוגמה כזאת בהיסטוריה? גנדי? גנדי? כן. אוקיי. שנות ה-40? כן. זו הדוגמה היחידה. כן. אני לא יודע לענות על זה, אין לי מושג, אני יכול להבין את התסכול שלהם ואת ההתקוממות שלהם. אוקיי, מה?
אם הישראלים לא היו יורים ובאים עם נשק ורימונים וצרחות לתוך כל מיני כפרים כמו ליפתא, 48 מדברים. 48 לפני, אתה לא יכול... לא, ליפתא זה 48, זה כאילו אחרי זה פינו אותו, כן. נכון, אבל ההיסטוריה היא היסטוריה בכללותה, אז אם היהודים לא היו כובשים ככה בדרך שבה הם כבשו, אם זה לא היה יוצר שתי מדינות. אם אנחנו היינו זורקים פרחים, אז יכול להיות שהיינו יכולים לחיות פה. הרי הם חיו פה לפני כן גם יהודים וגם מוסלמים ביחד בקורלציה, והיה נהדר והיה שיתוף. ואז פתאום הם החליטו שהם רוצים מדינה, כי שמה קרה ככה, ואלה עשו את העניינים שלהם באירופה, והגיעו ואמרו, זהו, עכשיו יש לנו מדינה וזה שלנו. אם הם לא היו עושים את זה ככה, סביר להניח שהיו שתי מדינות נפלאות, ועוד יותר מזה. אז את חושבת שכן, אם היהודים היו לא משתמשים באלימות, בכוח, היה משהו אחר. כן, כי אם נלך עוד יותר להיסטוריה, שזה כבר הבסיס האדם, הניאדרטלים, שהדרך שבה הם חיו לפני כל הפוליטיקה היה באמת דרך שיתופיות, או אולי בתקופה המטריארכלית. היה דרך... בתקופה מה? המטריארכלית. אוקיי. אז היה דרך אחרת לשתף, נכון שהפוליטיקה הכניסה את זה, אבל זה בדיוק אותה שאלה, אני לא חושב שזה השפטה. יש לך מה להוסיף או להתנגד? אני חושב שאנחנו, כאילו, ישראל מונעת תמיד מפחד, ותמיד בגלל זה גם זה השלטון שנבחר הוא תמיד, לרוב הוא ימני, וזה סוג של בעיה שהיא כאילו מתמשכת. ברגע שנשחרר איזשהו פחד, למרות שזה כאילו, זה נשמע אופורי ובלתי אפשרי, שקשור לקונסנזוס שאנחנו כאילו נעולים בו, כאילו ישראל. אז זה יכול אולי איכשהו להגיע לאיזשהו מקום שבאמת אפשר לדבר, אבל כאילו ממשלה ימנית, כמו נגיד לצורך העניין, כמו שיש עכשיו, אז כאילו אין לזה שום סיכוי. אוקיי. האם הפלסטינאים מ-48 היו זורקים פרחים במקום אבנים, יהיה להם מדינה עכשיו? זה לא קשור. לא קשור, אוקיי. לא קשור אם הם זורקים פרחים או אבנים, זה לא קשור. היהודים לא רוצים לתת מדינה לפלסטינאים. לא שאני מסכים עם זה, אני חושב שזה רע מאוד. אז למה אתה חושב שהיהודים לא רוצים? כי היהודים היו ב2000 שנות גלות, היו בלי מדינה, עכשיו הם אומרים מה ניתן, נתחלק איתם? שיהיו גם הם 2000 שנה, אחר כך נדבר איתם. עוד מישהו רוצה לענות על זה? הוא אמר שטויות כבר? לא, בסדר. זאת אשתי דרך אגב. בסדר. שאלו מה אני אוהב בארץ, אמרתי אותך. יפה מאוד. יש את הצולם. כן, בסדר, נו. אני חושב שכן היה שלום, בסופו של דבר כן יהיה שלום. איך שלא יהיה. כן יהיה שלום? אוקיי, אבל... דרך אגב, הוא פלסטיני. בסדר. אז רגע, אתה ישראלי גם, נכון? כן. אז השאלה פה זה כאילו מטאפורי. אם... אפשר להגיד על שני הצדדים, אבל הספציפי הזה... זה פשוט הזמן יהיה מתקצר, אז עכשיו הזמן יתארך. אוקיי. אבל השאלה הספציפית הזה, אם אנשים משתמשים בלא אלימות לגמרי, ממש גנדי, כאילו, אם זה היה אחרת. לא, עכשיו זה לא מדע בדיוני, תעבור לשאלה יותר זה בטוח היה אחרת. זה לא. אנחנו במזרח התיכון, זאת השפה שלנו. בלי אלימות אין כלום. כן, מאמינה? כן. לגמרי. זה ייקח זמן. ואת לא מסכימה, אני מניח שאת לא מסכימה עם אלימות, אבל עדיין. אני לא מאמינה, לא באלימות, וגם אני לא מאמינה באפשרות של שלום. אוקיי. אני מאמינה במצב של אי לוחמה. תהיה אפשרות של אי לוחמה. שלום זה מושג מאוד ארטילאי, מאוד של כמיהה, של השלמה עם האפשרויות הקיימות. עוד 500 שנה אולי אפשר יהיה לדבר על שלום. אני מוכנה להסתפק לדורות הבאים שלי באי לוחמה. אתה יותר פסימי על מה? על מה שיהיה בעתיד בין הפלגים היהודים בארץ.
כן? בין החילונים, הדתיים. לדעתי הפתרון הרבה יותר רחב מאשר הפתרונים הפלסטינאים. אתה חושב שזה יגיע למצב האלימות, כאילו? סביר להניח, זה מה שהיה בכל הדורות, לא? יכול להיות, אני יודע שאני באופן אישי, אם זאת תהיה מדינת דת, אני עוזב את הארץ. ולא רק אני. עובר לפלסטין. גם הוא יעזוב, אבל שם זה מדינת דת. אז אני לא חושב שזה יעזור. אבל גם אלה שרוצים לבוא לכאן, הם לא רוצים דת. גם הוא יפה הנפש שיעזוב. מה? גם הוא יעזוב. בסדר. אני לא עוזב. אתה לא עוזב? לא חשוב אם זה... טוב, זו לא השאלה, אבל בסדר. כן. אם הפלסטינאים מההתחלה היו זורקים פרחים במקום אבנים, מטאפורה, הם יהיו להם מדינה עכשיו. מה היה להם מדינה? אני חושב שכן. אוקיי. למה? לא יודע אם אתה בא בשלום, אז אני בעד שלום. זאת אומרת, אם שני הצדדים רוצים שלום, אין שום סיבה, כאילו... אין שום סיבה שלא תהיה. אבל אם אנחנו נלחמים ואנחנו ככה מתנהלים כימי הביניים, פיצוצים, מלחמות, זורקים אבנים ומחפשים את זה, אז כאילו אתה נגרר לשם. זו הדעה שלי.